הם אופטימיים או פסימיים? שישי לנפש, שנה שמינית. סיפור ראשון על אופטימיות או פסימיות. דוקטור מרטין זליגמן, מנהל המרכז לפסיכולוגיה חיובית באוניברסיטת פנסילבניה, אומר שהיכולת להרים את הראש בחזרה מעל המים, אחרי משבר או אחרי תקופה קשה, תלויים בסיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו. סיפורים אלה, או הדיבור העצמי, כמו שהוא קורא לזה, יכולים לאפשר לך לעמוד איתן לנוכח כישלון, או לחילופין להגביל אותך, להפיל אותך ולעשות אותך אומלל. פסימיסטים שבאופן כללי אינם קמים מחדש בקלות על הרגליים עם מצבים קשים, רואים את המפלה כקבועה, ככוללנית וכאישית, אומר זליגמן. זהו, ככה זה יהיה תמיד. לעומתם, האופטימיים אומרים לעצמם שהשפל הוא זמני. הוא מוגבל לאותו מצב נקודתי וקשור בדרך כלל למשהו אובייקטיבי או לליקוי אישיותי שיש להם. הם נוטים להניח שאירועים שליליים הם היוצאים מן הכלל ושדברים טובים ימשיכו לקרות. אבל אפילו הפסימיסט המושבע ביותר יכול ללמוד מלהיות אופטימי, טוען זליגמן בספרו אופטימיות נרכשת. כל אחד מסוגל לשנות את האופן שהוא חושב על האירוע, ובכך לשנות את רגשותיו על האירוע ואת התוצאות וההשלכות שיהיו לכך על חייו. אינך יכול לשנות את עברך, אבל אתה יכול לשלוט בהשפעתו על העתיד. סיפור שני, איך לצאת מקושי. סליגמן והעמיתה שלו, דוקטור קרן ברייביץ', כתבו תהליך בין 5 שלבים ליציאה מקושי וממצוקה. זה פועל כך, כשאתה נקלע לקושי ומצוקה, אתה מגיב בכך שאתה חושב על הקושי והמחשבות מתגבשות לאמונות. לאמונות אלו יש תוצאות שמכתיבות את האופן שאתה מרגיש, הן יוצרות את ההבדל בין דכדוך לפעולה בונה. הצעד הראשון הוא לראות את הקשר בין 3 הגורמים האלה, המצוקה, האמונות והתוצאות. לראות כיצד הם פועלים בחייך, ואז לעשות משהו בקשר אליהם. להתייצב מול האמונות השליליות, להתעמת איתן, ואז תראה כיצד האנרגיה שלך תתחיל להשתנות לעבר התאוששות והחלמה. בתיאוריה מציע לנו סליגמן מודל מעשי בין 5 מרכיבים מדידים וברי אימון. כל אחד מהם קריטי ליצירת החיים המושרים שלנו. יש לו גם שם מהודר באנגלית, פרמה, שעוזר לנו לזכור את המרכיבים במודל המחומש. ממה הם מורכבים? קודם כל רגשות חיוביים, או כשטוב לנו בפנים. הדבר השני זה מעורבות בחוויה, או כשאנחנו בעשייה, לא לשבת ככה פסיביים. הדבר השלישי, מערכות יחסים חיוביות, או אהבה זה שם המשחק. הדבר הרביעי, משמעות. מה הלמה שלי? הדבר החמישי, הישגים, או הפסגה שלי היא לא הפסגה של ההוא. לדברי חוקרים בפרויקט העושר בבריטניה, הירושה הגנטית שלנו היא אופסימיות, קובעת רק 50% מכלל האישיות והתפקוד שלנו בעולם. עם שאר 50% אתה יכול לבחור בחירות חדשות, וזו בשורה טובה. פירוש הדבר שאתה שולט ב-50% הנותרים של תגובתך לקשיי החיים, ויכול לעשות דברים שישנו את רמת העושר שלך. אז מה עושים? ספורט, דבר ראשון, הנה תכף יוצא לאימון. למה? בכדי להכניס אנרגיות טובות וחיוניות לגוף, להזרים אנדורפינים טובים. 2, שתדל לאכול נכון ובריא ככל האפשר. 3, שינה, להקפיד על שינה רצופה וטובה של 6-8 שעות. 4, לא צופים בחדשות, או צופים במינון נמוך ביותר, ממילא תדעו את כל מה שצריך לדעת. לא לשמוע פרשנויות, דעות וסרטונים מדקים ברשתות שלא תורמות כלום, חוץ מלהוריד אותנו. לשים במקום זה מוזיקה טובה שאנחנו אוהבים. 5, להיחס במי שנותן תקווה, במי שמביא בשורה של תקווה, לתת ולהשקיע בו את האנרגיות, להיות פרואקטיבי. שלשום באימון עם היהלומים הצבנו בפניהם אתגרים פיזיים מנטליים קשים מאוד. למה? משום שדרך האימון הגופני אפשר לבנות חוסן מנטלי, לא רק להזרים אנדורפינים. אפשר לבנות תחושת מסוגלות, ודרך תחושת המסוגלות את היכולת להאמין בעצמך. אפשר לקחת את זה לא רק לפעילות הגופנית, לכל תחום בחיים. משפט עידוד לסיום. ישנם אנשים טובים שעמלים ממש ברגע זה מסביב לשעון בכדי לעשות כאן טוב. לכל מי שמוטרד יש אפשרות להצטרף ולפעול בשינוי. מוזמנים שתף, שבת שלום, יובל אלם. עורך הטור, אופיר ברף.